בתורה סמך זין, בחלק שני, רבנו אומר, ויש מורה אור ומורה יש. זה מובא בזוהר הקדוש. ואין זה לעומת זה. כשיש כוח למורה אור, אזי נכנעים מורה יש. וכן להפך חס ושלום. כשנכנעים ונסתלקים מורה אור, אזי מתגברים המורה יש. והתגברות המורה אש זה בחינת חורבן בית המקדש. כמו שכתוב במגילת איכה, ממרום שלח אש בעצמותיי. כי נתגברו מאורי אש על ידי שנסתלקו מאורי אור. שכל זה בחינת על זה רחל מבכה על בניה. הבכי של רחל והשכינה על המצב, על עם ישראל זה על ידי שהסתלקו המאורי אש והתגברו המאורי אור. הסתלקו המאורי אור והתגברו המאורי אש. וזה גורם לבחייה, כי הבכי בא מהבחינה הזאת שמתגברים חס ושלום המאורי אש, ועל ידי זה היה חורבן בית המקדש. זה המושג, המושגים מורה אור ומורה אש, רבנו מביא את זה מהזוהר הקדוש בפרשת בראשית. שם הזוהר מדבר על שני המושגים האלה. ורבי נתן מסביר שבמושגים האלה למעשה, הזוהר ומה שרבנו מביא זה עולמות שלמים שתלויים בשני המושגים האלה. למעשה כל העבודה שלנו בעולם הזה זה להגביר את המורה אור על המורה אש. וקצת נסביר מה הכוונה. ומה הכוונה מורה אור ומורה אש. אנחנו, כל אדם, על ידי מעשיו ורצונותיו ומחשבותיו, הוא ממשיך על עצמו השפעות מלמעלה. ואנחנו למעשה, כשאדם חושב שהוא חופשי לעשות בעולם הזה מה שהוא רוצה, זה טעות מאוד גדולה. מדוע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך כזאת, שנגיד בדרך משל, שמעלינו, כביכול מעל כל אדם, נמצאים שני צינורות ענקיים. יש צינור אחד מצד ימין, וצינור אחד מצד שמאל. והצינורות האלה הם מחיים אותנו. דרכם אנחנו מקבלים את החיות. שהחיות שבאה לאדם זה, איך שזה מתגלה בתוכנו, זה בשלוש בחינות עיקריות, מחשבות, הרגשות ורצונות של תאוות העולם הזה. שזה נקרא כנגד נפש, רוח, נשמה, שזה כנגד המוח, הלב והכבד. ועל ידי המעשים שלנו אנחנו ממשיכים השפעה או מהצינור מצד ימין או מהצינור מצד שמאל. אבל אנחנו לא יכולים, אנחנו לא חיים בחלל פנוי. אדם לא עושה מה שהוא רוצה. כשאדם עושה פעולה מסוימת, אז הפעולה הזאת גורמת לאחד הצינורות להשפיע עליו. ואז ממילא גם אחר כך הוא יתנהג על פי השפעות שהושפעו עליו. המצד ימין יש צינור שנקרא מאורי אור. והצינור של מאורי אור זה נקרא הצינור והדרכים והשפע שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו מצד הקדושה. וכשאנחנו זוכים לקבל את המאורי אור, כשאנחנו זוכים להתחבר, כשאדם זוכה להתחבר עם המאורי אור, אז הוא זוכה להתחבר עם עולמות רוחניים. כוונה, איך זה מתבטא ומתגלה אצלנו, פתאום האדם מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא, אתה מתחיל לחשוב על התורה ועל דברים טובים, על מתעוררים אצל האדם ומתגלים אצל האדם רצונות לעשות דברים טובים. דוגמה, אחד הבחינות של גילוי של מאורי אור בתוך לב האדם, שבמצבים מסוימים הוא עכשיו עמד באיזה ניסיון, מישהו הרגיז אותו והוא התעורר כנגדו בכעס גדול מאוד. אז מצד המאורי אור, אם הוא מחובר עם המאורי אור, אז הוא מיד הוא יתחיל לחשוב. זה שהרגיז אותי, זה שפגע בי, הוא לא כל כך השם, הוא מתחיל לחפש את הנקודות הטובות ללמד זכות על השני. אז המאורי אור הם מקשרים אותנו ומחברים אותנו למעשה עם כל המציאות של הקדוש ברוך הוא ושל התורה ושל הקדושה. וכשזוכים להתחבר עם המאורי אור, אז האדם מרגיש נעימות מאוד גדולה. הנועם הכי גדול בעולם זה שזוכים להתחבר עם המאורי אור. אבל מצד שני, מכיוון בשביל הבחירה יש ניסיון ויש עבודה, הקדוש ברוך הוא רצה שבעולם הזה אנחנו נהיה במצב של עבודה, כנגד זה יש את היצר הרע, שהעבודה של היצר הרע זה כל הזמן למשוך אותנו בעצם לעולם הזה. לעולם הזה יש הרבה בחינות, אם זה תאוות העולם הזה, אם זה כבוד וגאווה ומידות לא טובות, הכעס, הקפדה, קנאה וכדומה. אז כל פעם שאנחנו הולכים בדרך הזאת של
של של המציאות של העולם הזה, של תאוות העולם הזה או המידות הלא טובות של העולם הזה, אז על ידי זה אנחנו מתחברים עם המורש, ואז כל המציאות של האדם הולכת לכיוון אחר, ואז פתאום האדם הופך להיות יותר כעסן, יותר מקפיד, וגם התאוות אצלו הולכות ומתגברות. התאווה זה כשאדם מרגיש תאווה לדבר, זה לא דבר טבעי, פשוט הוא מתחבר עם צינור עכשיו שמזרים לו אש של תאוות, וכמה שאנחנו הולכים אחרי התאוות, אז אנחנו יותר מתחברים עם המורה, עם הצינור הזה שנקרא מורה אש, וכמה שאנחנו זוכים להתחזק ברצונות, בתפילות, בהשתדלות להתחבר עם התורה, עם המצוות, לחפש דרכים איך אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו מתחברים עם המורה אור. ולמעשה כל המציאות של האדם זה כפי כמה שהוא מחובר, או עם המורה אור או עם המורה אש. העניין הוא שמכיוון שככה הקדוש ברוך הוא רצה, שזה אמנם ניסיון מאוד גדול של הדור שלנו, שאפילו תנאים אמרו ייתי ולא החמינה, שאפילו התנאים היו קדושי עליון, צדיקים מאוד גדולים, הם ראו את הניסיונות של הדור שלנו, הם אמרו שיבוא משיח ולא נראה את זה. ומה הייתה הסיבה? הם ראו שבדור שלנו, לפני הגאולה, יפתחו את הצינור, את השפע של המורה אש, בבחינות מה שלא היו מימות עולם. מעולם לא היה כזה כוח ליצר הרע להפיל אותנו ולהכשיל אותנו ולפתות אותנו בכל הבחינות. אז זה עד כדי כך שהיום גם שאדם לא רוצה את המורה אש, הוא כבר הבין, הוא כבר הבין, הוא מאמין, הוא מאמין לתורה, הוא מאמין לצדיקים, הוא מבין, זה לא האמת. זה רק קלקול וארס, אבל עדיין הכוח של היצר הרע יותר חזק ממנו. היצר הרע כל מה מושך אותו, אל התאוות ואל המורה אש. ולכן אנחנו נמצאים במלחמה עצומה. אפילו שאדם יודע את האמת, הוא נמצא במלחמה עצומה. ובשביל זה, כמו שרבנו אומר בתורה הזאת בהמשך, בשביל זה אנחנו צריכים מישהו שידריך אותנו, מישהו שילמד אותנו איך אנחנו עוברים בשלום את ההסתרות ואת הניסיונות של המורה אש שמתגברים לפני הגאולה. שזה עקבית את המשיחה, שלפני הגאולה זה מתגבר בבחינות מאוד, מאוד חריפות. ופה צריך לזכור כלל גדול. הרוב הבלבולים, רוב הדירובה של הבלבולים והצער וכל מה שעובר עלינו, זה בגלל ששתי הצינורות האלה משפיעים אלינו ביחד. פעם אחת אנחנו במורה אור, ופעם אחת אנחנו במורה אש. פעם אחת האדם רוצה להיות הצדיק הכי גדול שבדור, הוא לא מסכים להיות פחות מרבי שמעון בר יוחאי, והבעיה שרבע שעה אחרי זה, והוא הולך ומחפר אבון מה הוא רוצה להיות. ואז אנחנו נעים. אנחנו נעים בין הקצוות, ועכשיו זה קצוות גדולות מאוד, כי ברגע אחד אנחנו מחוברים עם המורה אור, רבע שעה אחרי זה עם המורה אש. וזה קושי גדול מאוד, קושי גדול מאוד, שאחד הדברים שנגרמים כתוצאה מהקושי הזה, שאדם מאוד נחלש בנפשו, והוא כבר לא מאמין, הוא כבר אין לו אמונה שהוא יכול לצאת מזה. ולכן צריך לדעת, ההסתרה היא מאוד מאוד גדולה, זה בלבול דעת מאוד מאוד גדול, כי האדם לא יודע כבר מי הוא. אז הוא אומר כבר לא אכפת לי, כמו שהבן אומר בסיפורי מעשיות, לא אכפת לי אם אני בן מלך שאני אהיה בן מלך, אם אני בן שפחה שאני אהיה בן שפחה, רק תן לי איזה הגדרה, תן לי זהות. הבעיה שלכן גילו בפסיכיאטריה מחלה חדשה שנקראת פיצול אישיות. כל הדור זה פיצול אישיות. פעם האדם הלך, פעם האדם גלח, הקומר, פעם הוא רוצה את זה, פעם האדם הוא רוצה את זה. וכל זה גורם לבלבול דעת עצום מאוד. ובשביל זה אנחנו צריכים את מישהו, את צדיקים גדולים, שהם יכוונו אותנו, שהם ידריכו אותנו איך עוברים את כל הערפל הזה, את כל הבלבול הגדול שאנחנו נמצאים בתוכו, איך אנחנו עוברים את זה בשלום. הדבר הראשון, כלל מאוד גדול שצריך לזכור בזה, אומר הרמח"ל בספר שנקרא אדיר במרום, אומר עיקר הכוח של האדם היהודי, עיקר הכוח של האדם היהודי זה שבתוך המציאות שלו, תמיד אנחנו צריכים להשתדל להיות במציאות של להתרחק מהדברים הלא טובים, סור מרע, ותמיד להתחזק בעשה טוב. אבל לא תמיד המעשה הוא בידיים שלנו. לפעמים אנחנו עולים, לפעמים אנחנו יורדים, לפעמים אנחנו מצליחים, לפעמים אנחנו לא מצליחים. אז אומר הרמח"ל שצריך להיות לכל אדם כוונה שהכל תלוי בה. ובכוונה הזאת כל פעם אנחנו קצת לאט לאט מנצחים את היצר הרע. והכוונה היא שבכל דבר שאדם עושה, שיכוון לגלות את המלכות ואת האור של הקדוש ברוך הוא בעולם.
שאנחנו צריכים לכוון. אדם הולך לעשות איזשהו עסק, אז שיכוון בזה, שיחשוב על זה. אני רוצה, בפשטות, בצורה הפשוטה ביותר, שאדם יכוון, אני רוצה לגלות את המלכות של הקדוש, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. וגם אם כרגע, גם אפילו אם הוא עושה עכשיו, הוא הולך לעשות דבר לא טוב. לא, הוא לא רוצה, אבל לפעמים היצר יותר גדול מאיתנו. גם בזה שאדם כל הזמן יחשוב, אני רוצה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יגלה שבעצם אין עוד מלבדו, והוא מולך על כל העולם, ויתרגל שבכל מעשינו לחשוב את המחשבה הזאת. אומר הרמח"ל בספר אדיר במרום, שהמחשבה הזאת היא מחשבה לכאורה. לכאורה, זה נראה, כל אחד יכול לעשות את זה, כל אחד יכול לחשוב את המחשבה הזאת. ואז לפעמים אנחנו נמצאים בתוך איזה עסק, בכל המירוץ של היום, ואנחנו חושבים את זה. נו, אז מה עשינו שחשבנו את זה? אז הוא אומר הרמח"ל, כל העולמות וכל תכלית הבריאה עומדים על הנקודה הזאת. תכלית כל הבריאה הזה, שאנחנו, עם ישראל, בכלל, וכל אחד מאיתנו, האדם היהודי, יהיה כל רצונו וכל שאיפתו שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. בשביל זה נברא העולם, זה תכלית בריאת העולם. כך אומר הרמח"ל בספר אדיר במרום, כל סודות הקבלה מראשית עד אחרית, אומר הרמח"ל, עומדים על הנקודה הזאת. הקדוש ברוך הוא מסתתר בתוך העולם, בתוך הבריאה, ומה הוא רוצה? אנחנו לא יכולים לגלות אותו. מה אנחנו? אנחנו בני אדם קטנים, מה אנחנו יכולים לעשות? אז אומר הרמח"ל, בוודאי שאנחנו לא יכולים לגלות את הקדוש ברוך הוא. אנחנו, כל מה שתלוי בנו זה לרצות שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. והרצונות, צריך לדעת דבר מאוד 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 גדול, למרות שהזכרנו את זה כמה וכמה פעמים בעבר, אבל כל פעם צריך להתחזק בזה, שהכוח הכי גדול בכל בריאת העולמות, בכל העולמות כולם, הכוח הכי גדול זה הרצונות של האדם. כל האדם רוצה פה בעולם הזה, אז על ידי הרצון הזה הוא מפעיל עולמות שלמים. אנחנו לא רואים את זה. אם היינו רואים את כוח הרצונות, אז בכלל לאף אחד מאיתנו לא היה בלבול. היינו רואים איך שאנחנו יכולים להזיז את הכל. אבל יש בזה הסתרה מאוד גדולה, שלא מראים את זה לאדם. אבל הרצונות, הכוח הראשון שהקדוש ברוך הוא גילה בבריאת העולם, זה היה הרצון. לכן כתוב בספרים הקדושים, רבנו אריה הקדוש אומר, שהפעולה הראשונה של בריאת העולם זה כאשר עלה ברצונו. הרצון של הקדוש ברוך הוא, מהכל התחיל מהמקום הזה, וכפי בריאת העולם, ככה זה גם בתוכנו. גם אנחנו כנגד כל העולמות, הרצון שלנו הוא מפעיל את הכל. אז הדבר הראשון להתחבר עם המעורה אור, זה שאנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. וכמו שקצת דיברנו על זה בעבר, שעכשיו אנחנו נמצאים בתשעת ימים מאוד גדולים. למעשה זה, בפנימיות שלהם זה ימי גאולה, זה ימי תיקון העולם, הימים האלה. לכן בתשעה באב כתוב במדרש, שבתשעה באב אחר הצהריים נולד משיח צדקנו. משיח בן דוד נולד בתשעה באב אחר הצהריים. בתשעה באב אחר הצהריים התחילו לשרוף את בית המקדש. כל היום נלחמו בבית המקדש, הרגו, אבל את בית המקדש עצמו התחילו לשרוף בתשעה באב אחר הצהריים. ובשעה הזאת שהתחילו לשרוף את בית המקדש, נולד משיח בן דוד. הכוונה היא או כפשוטו שהוא נולד, כפשוטו, או שגם אם לא כפשוטו, כאילו הוא לא יכול כל שנה להיוולד, כל שנה בתשעה באב הוא לא יכול להיוולד, אלא הכוונה שהאור והכוח והבחינה של משיח בן דוד מתגלים בעולם בשעה הזאת. בהמשך נראה קצת יותר בעומק למה, מה הסיבה. אבל בימים האלה זה ימים מאוד מאוד גדולים. אבל אנחנו יודעים, הרי כתוב שהימים האלה זה ימי דין, זה ימי הסתרה, אז צריך לדעת, וכתוב בהרבה ספרי מקובלים, שהכוונה היא שזה רק בחיצוניות. בפנימיות זה 10 ימים, זה 9 ימים, מראש חודש עד 9 באב, למעשה עד 10 באב, זה 10 ימים שהם מאוד מאוד גדולים לעם ישראל. זה כתוב, אחד מגדולי המקובלים, רבי נתן שפירא כותב, שכל יום מאירים 10 שמות של חסד. זה שם אב, זה נקרא שם אב, זה שם החסדים, החסדים הכי גדולים, וכל יום מאירים 10 שמות של חסדים בימים האלה. על ידי, איך אנחנו יכולים לגלות את זה? כי בחיצוניות זה הפוך. אנחנו רואים שאנחנו נוהגים אבלות, צרות גדולות מאוד היו לעם ישראל בתקופה הזאת. אז איך אנחנו מגלים את הפנימיות, שבאמת בפנימיות זה הכל ימים של חסד? אז כתוב בספרים, יש כמה וכמה עצות.
אבל הדבר הראשון זה מה שהרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, שכל כל העניין של החורבן, שאנחנו מתבוננים בחורבן זה, זה לחשוב ולרצות שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. זה הנקודה שהכל מתחיל ממנה, זה היסוד והשורש של הכל. עכשיו, זה בפרט בימים האלה. כתוב, רבנו הרי כדו שומע שבחצות היום להגיד תיקון חצות. אבל מן הסתם, לא כולם יכולים להגיד תיקון חצות באמצע היום. אז על כל פנים, בשעה הזאת לפחות לתת 30 שניות ולהגיד, השם, אני רוצה שהמלכות שלך תתגלה בעולם. כל התיקון חצות וכל כל המנהגים שאנחנו נוהגים, זה הכל להוביל לנקודה הזאת. אז זה נקודה אחת שעל ידה האדם מתחבר עם המעורר. שהאדם רוצה שהקדוש ברוך הוא יגלה את המלכות שלו בעולם, ואז על ידי הרצונות האלה, בפרט אם זוכים להעביר את זה לתפילה ולבקשה, אז כל שכן שזוכים להמשיך עוד ועוד, עוד ועוד, ועוד לפתוח את, את הפתח הזה. אז העבודה שלנו, העבודה שלנו זה תמיד לראות איך אנחנו מתחברים עם המעורה אור ומחלישים ומבטלים את המעורה אש. רבנו אומר שמה שכתוב במגילת איכה, ממרום שלח אש בעצמותיי, שזה היה שריפת, שזה היה גרם, זה היה המעשה של שריפת בית המקדש, מכיוון שהמעורה אש התגברו על המעורה אור. באותו שנה שנשרף בית המקדש, השנה זה 1943 שנים. עכשיו, לפני 1943 שנים, בירושלים, בירושלים היו מלחמות. הרומאים היו שלושה שבועות בתוך ירושלים. בי' ז' בתמוז פרצו את חומות ירושלים, ובשלושה שבועות הם נלחמו בתוך ירושלים, ובתשעה באב, בתשעה באב הם הגיעו לבית המקדש. ליתר דיוק בחטא באב. הגיעו, 24 שעות הרגו, ואחר הצהריים של תשעה באב התחילו לשרוף את בית המקדש. אז כל זה למה? אז הרי אני אומר כי התגברו המעורי אש. התגברו המעורי אש על המעורי אור. אבל למה התגברו המעורי אש? אז רבנו אומר, כי האבונות של הדור בשמיים מתגברים המעורי אש לפי המצב שלנו. אם אצלנו, אצל כלל ישראל, מתגברים כל אחד באופן פרטי, מתגברים אצלו המעורי אש, אז על ידי זה מתגברים גם למעלה המעורי אש, ואז יש את שריפת בית המקדש. אז עכשיו צריך, העבודה שלנו זה להגביר את המעורי אור, להתחבר יותר עם המעורי אור. אז אמרנו נקודה אחת של התחברות זה, שאנחנו רוצים לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא. זו הנקודה הראשונה, שזה תמיד צריך להיות הרצון שלנו. לדעת ולהבין, עדיין היום, לפני הגאולה, מפתים אותנו. מפתים אותנו באתרים, מפתים אותנו בצבעים, בצלילים. אדם יוצא לרחוב, אז אין סוף צבעים וריחות, וכן הלאה וכן הלאה. ולדעת, כל פעם, זה לוקח זמן, אבל כל פעם שאדם יגיד שזה הכל שקר. זה הכל שטויות, וזה הבלים, וזה דמיונות. כל מה שרואים ברחובות, וגם אם יש בזה הנאה בשביל הבחירה, זה בדיוק 30 שניות כל ההנאות של, של הזה, וכמה ערס זה נגרם. אז זה נקודה אחת. הנקודה אחת שאדם רוצה להתחבר עם המלכות, שהמלכות של הקדוש ברוך הוא תתגלה בעולם. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה זה מה שחז"ל אומרים, שזה דבר נורא מאוד, מה שחז"ל אומרים, בית המקדש הראשון נחרב, זה היה כידוע ב... שני בתי המקדש בהפרש של 490 שנה, ומכאן רואים את גודל ההשגחה הפרטית, נחרבו באותו יום, נשרפו שני בתי מקדש באותו יום בתשעה באב. בית המקדש, חז"ל, אנחנו רואים עכשיו שאם יש איזה בעיה בממשלה, אז מה הממשלה עושה? יש איזה בעיה במדינה, הצבא לא היה בסדר, הביטחון או מישהו לא היה בסדר, מה עושים? ועדת ביקורת. ישר עושים ועדת ביקורת. אז צריך לדעת שאת הרעיון של ועדת ביקורת לקחו מהגמרא. הגמרא עשתה ועדת ביקורת והיא שאלה השאלה, הוועדה דנה בשאלה למה נחרבו שני בתי המקדש. זה ועדת ביקורת הייתה. ואז החז"ל אומרים שבית המקדש הראשון נחרב על שלוש עבירות, על השלוש עבירות החמורות, שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה, שזה שלוש עבירות שכל אדם חייב, שכל אדם חייב למסור את הנפש על העבירות האלה. אנחנו יודעים, זה הלכה, הלכה ידועה. אדם חלילה אומרים לו לעבוד עבודה זרה או להרוג מישהו, אז הוא צריך למסור את עצמו, הוא צריך למות. אסור לו לעשות את הדברים האלה, זה השלוש עבירות שאנחנו חייבים למסור את הנפש. ועל השלוש עבירות החמורות האלה נחרב בית המקדש הראשון, ולכמה זמן, ויצאו לגלות בבל, לכמה זמן זה היה? 70 שנה. כל גלות בבל הייתה 70 שנה. חז"ל שואלים על מה נחרב בית המקדש השני, אומרים חז"ל על שנאת חינם.
שנאת חינם, שנאת חינם זה לא היה את העבירות האלה. על כל פנים חז"ל לא אומרים שזה גרם לחורבן בית המקדש. עבודה זרה כבר לא היה באותו הדור, וחז"ל אומרים מה הסיבה שנחרב בית המקדש השני? על שנאת חינם. עברו 1943 שנה ואנחנו עוד לא רואים את הקץ. אנחנו מקווים שהשנה כבר זה כבר ייבנה בית המקדש, אבל בינתיים אנחנו רואים עד כמה שנאת חינם יותר גרועה מכל העבירות של התורה. אין דבר. רואים ששנאת חינם זה יותר גרוע, זה יותר גרוע מהכל. זה המחלוקות, זה הביקורת. ואנחנו צריכים לדעת, בפרט בימים האלה, וזה למעשה בוודאי שכל השנה, אבל בפרט בימים האלה צריך מאוד להתבונן איך אנחנו זוכים לתקן את השנאת חינם, כי הכל תלוי בעצם בתיקון של שנאת חינם. סיפרתי לפני כמה שבועות שלפני שלושה וחצי חודשים פגשתי אחד מהצדיקים של הדור שאמר לי שיש גזירות קשות. שאלתי אותו מה עושים, אמר לי רק דבר אחד יכול לתקן את זה, זה רק אהבת חינם. השאלה היא, הלכה למעשה, איך אנחנו יכולים להתחזק בדבר הזה? צריך לדעת, אחד הדברים החשובים ביותר, ואני יכול להגיד, בגלל שאנחנו מסתובבים הרבה, וצריך קצת לדבר עם כל מיני אנשים בכל מיני מצויות, יש דבר שחוזר בכל מקום, בכל אתר, בכל מקום יש נקודה שחוזרת, וזה נקודת הביקורת. אנחנו צריכים לדעת שהיום לא שייך לאף אדם להעביר ביקורת על אף אחד. אף אחד לא שייך שיסתכל שיעביר ביקורת. מדוע? מכיוון שקודם כל עולם המעשה, העשייה היא כבר כמה חודשים, היא בכלל לא בידיים שלנו. צריך לדעת, כל מה שרואים בעולם העשייה, אם אדם חושב שפלוני עשה משהו, צריך לדעת, זה בכלל, אין יותר עשייה, מצידנו הכוונה. הכוונה עכשיו, עולם העשייה הוא לגמרי אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לקח את המלכות, כל מה שאנחנו רואים לנגד עינינו צריך לדעת, בכל דבר ודבר צריך לדעת שזה הקדוש ברוך הוא עושה. זה דבר אחד. דבר נוסף, צריך לדעת גם שאנחנו לא מבינים שום דבר. כי באמת אף אחד לא מבין שום דבר. אם אדם רוצה בכל אופן להשתדל להבין, הוא צריך להתמקד מאוד, מאוד מאוד, צריך להתמקד בדלת אמות שלו. מה אני צריך לעשות? וגם אני נותן עצה, לא לחשוב על יומיים קדימה. אם אדם יחשוב מה הוא עושה יומיים קדימה, הוא יתחיל להתבלבל. כל יום תראה איך אתה עובר בשלום את ה-24 שעות הקרובות. זה הכל. עכשיו בתקופה הזאת, זה המציאות. שום דבר לא ידוע, ואז הכל מתהפך כל רגע, כל העולמות מתהפכים בכל שנייה. אדם מתכנן כך, פתאום הכל מתהפך לפה. צריך לדעת שזה הנהגה, זה הנהגה שאף פעם לא הייתה כזאת. במציאות, בוודאי לא בדור האחרון, שכל רגע ורגע הכל מתהפך, רואים דברים הכי מוזרים, דברים שאף אחד לא מבין כלום. צריך לדעת, רק מי שזכה ליחידה דיחידה, רבנו אומר בתורה א' חלק שני, ובהשגה שלו הוא יושב בעולם הבריאה, באחד שנקרא כיסא הכבוד, אם מי שהגיע לשם אז הוא יכול להעביר ביקורת, כי הוא באמת מבין את הדברים. אבל מי שיודע שעוד לא הגיע למקום הזה, הוא צריך לדעת שלא מבינים שום דבר. אנחנו רואים, זה יורד וזה עולה וזה עולה מסתובב לפה, זה הנהגות שהן מאוד מאוד נעלמות. אבל מה? אבל היצר הרע, בגלל גודל ההסתרה ובגלל גודל הבלבול של ההנהגה, אז היצר הרע תפס פה פינה טובה לעבוד עליה, ואז הוא מכניס בלב כל אחד מאיתנו, בלב כולנו, זה ככה, זה אנחנו כולנו נמצאים במצב הזה. צריך לדעת שלא כל אחד יחשוב, כי אחרי השיעור לפעמים אומרים לי, מה דיברת עליי בצורה כזאת, זה לא פייר, מה דיברת לפני כולם עליי? אז צריך לדעת שעכשיו כולנו נמצאים במצב הזה. אין יוצא מן הכלל בזה. שזה עבודה מאוד גדולה של היצר הרע. והיצר הרע נותן לנו תחושה שאנחנו מבינים. ואז אם אנחנו מבינים, ומבינים ואנחנו רוצים את האמת, אז אנחנו יכולים להתחיל להעביר ביקורת. וכל זה השורש, ומכאן צמח כל העניין של שנאת חינם. מפה צמח, כי בין אדם לחברו, בעניין של נתינה, בעניין של לימוד זכות, צריך לעשות את זה בלי שכל. צריך להתפלל.
על הנקודה הזאת. מיד אחרי חורבן בית המקדש היה גדול הדור, הכי גדול, שהיה כמה שנים מיד אחרי חורבן בית המקדש, היה רבי עקיבא. ורואים כמה ש... באותם הדורות, איזה כתרוג היה על הנקודה הזאת של אהבת חינם. שהיו לו, 24 אלף תלמידים שיעירו את כל העולם כולה, כולו באור התורה. לא היה כזאת תורה מעולם, רבי עקיבא הוא שורש התורה שבעל פה. ומכיוון שלא נהגו כבוד זה בזה, כמה זה היה, זה בסך הכל היה זמן קצר אחרי חורבן בית המקדש. כל הסיפור שהיה לתלמידי רבי עקיבא, זה היה כמה עשרות שנים אחרי חורבן בית המקדש. רבי עקיבא בעצמו היה בן 68 שנחרב בית המקדש. בגיל 80 הוא התחיל להניג את עם ישראל. אז אנחנו לא יודעים בדיוק מתי זה היה, הוא היה בערך, אם הוא היה בן 100 כשמתו לו התלמידים, אז היה 30 שנה אחרי חורבן בית המקדש. אז זה זמן קצר, מדוע הקפידו כל כך? כי אז היה בוער כל הנקודה הזאת שהיה צריך לתקן את השנאת חינם. ותלמידי רבי עקיבא לא שנו אחד השני, חס ושלום. כתוב שלא נהגו כבוד, אבל זה לא לפי המושגים שלנו. לא ירדו מספיק, לא מסרו את הנפש אחד עבור השני. התביעה של תלמידי רבי עקיבא, צריך לדעת שהם דיברו בדרך ארץ ומעולם לא פגעו אחד בשני. החז"ל אומרים, שישה היו מתכסים בשמיכה אחת, והם היו חיים ביחד, והייתה ביניהם הרבה אהבה, רק לפי המדרגה שלהם, הם לא עשו מסירות נפש מספיק שנתינה אחד לשני. אז אצלהם זה היה נקרא שלא נהגו כבוד זה בזה. אז אנחנו צריכים לדעת, עכשיו לפני הגאולה, התיקון שהכי גדול, זה בין אדם לחברו זה להתגבר על השנאת חינם. אנחנו צריכים לדעת, יש יצרה חכם, ארמומי, ממש הנחש בעצמו, שכל יום ויום, זה אני לא אומר מתוך רוח הקודש, אבל אני אומר את זה מתוך ראייה פשוטה, כל יום ויום הוא מתעבר בכל אחד מאיתנו להכניס בנו מחשבות של מחלוקות. אין יום, אני לא מכיר את כולם, אני לא יודע, רק אני מוכן להתחייב שבכל יום לכל אחד יש מחשבות של מחלוקות. אין כזה דבר שלא. כי למה? כי זה הניסיון של הדור. כשיודעים את זה, קודם כל צריך לדעת את זה. יש פה אויב, יש פה נחש שרוצה להפיל אותנו, וכל יום הוא מכניס בנו מחלוקות. עכשיו זה לא משנה על מי לחלוק. זה מתחיל מהרחוק ביותר, זה מתחיל מנתניהו, אחר כך זה עובר לאחד השרים בממשלה, אחר כך לבעל הבית שלי, אחר כך לראש הכולל שלי, אחר כך לחבר שלי, אחר כך לאשתי, לילדים, להורים. כל הזמן, כל פעם זה מתלבש בכיוון אחר. וצריך הרבה, הרבה תפילות והרבה בקשות מהקדוש ברוך הוא, שלזכות שלא להקפיד. לא אכפת לי, מה אכפת לי איך אחרים מתנהגים? אני הצדיק שאני צריך לתקן את העולם, אני רואה שאני אזכה לתקן את עצמי. כך אדם צריך ללכת כל הזמן עם הנקודה הזאת, והפוך, ולהתפלל על החברים, להתפלל על עם ישראל. כי הנקודה של השנאת חינם זה נקודה שבחוכמה, נחש, בהרמומיות, שהוא מכניס את זה, אין מאורי אש יותר גדולים מזה. כי אנחנו רואים, והחז"ל מגלים לנו, שבית המקדש השני נחרב על השנאת חינם, ב-1943 שנה, כל הגלות, כל הגלויות, 1943 שנה, כל זה רק בגלל שנאת חינם. זה דבר נורא, עד כמה זה פוגע ועד כמה זה הורס. וכשנמצאים בתוך השנאת חינם, אדם לא רואה את זה בכלל. אדם הוא לא, הוא בטוח שעושה מצווה מדאורייתא. יש כאלה שאומרים, לשם ייחוד קודש הבריחו ושכינתי אני שונא אותו. ואני מתכוון לעשות ייחודים עליונים בשנאה הזאת. אז זה צריך לדעת שאין פה אפשרות לברר את היצרה, אלא פשוט צריך ללכת כל יום, מי שזוכר, לעשות התבודדות, ואם לא התבודדות, להתפלל. ועל כל פנים, מה שלא יהיה, לא מעניין אותי בכלל מה ההתנהגות של השני. זה לא העניין שלי בכלל. ואם אתה רואה כבר משהו, אז תתפלל על זה. אבל אל תיכנס להקפדות. הקפדות ובביקורת, לנו צריכים לדעת שלפי האמת, אין לנו רשות בזה. זה סתם, זה הכל יצרה, הביקורת. אז זה מה שרבנו, זה שתי נקודות מאוד מרכזיות, מאוד יסודיות. זה אחד בן אדם למקום, אחד בן אדם לחברו. איך אנחנו מגבירים את המעורי אור? כתוב בספרים הקדושים, וזה מובא הרבה מאוד אצל הרבה צדיקים, הרבה מקובלים, שכפי מעשיו ומחשבותיו ורצונותיו של האדם פה, הוא פועל בכל העולמות. אנחנו פה, נראה לנו שאנחנו אנשים קטנים, אבל צריך לדעת שאנחנו באמת בכלל לא אנשים קטנים. אנחנו, האדם פה בעולם הזה,
הוא מפעיל ומזיז עולמות שלמים. בכל תנועה, בכל פעולה שאדם עושה, הוא פועל בעולמות שלמים. וכן, אנחנו צריכים להגביר את המעורי אור. כל העבודה שלנו זה להגביר את המעורי אור. והדבר הראשון, השתי נקודות בין אדם למקום זה, זה להתרגל, ללכת עם המחשבה והדיבור, להגיד לקדוש ברוך הוא בצורה הפשוטה ביותר, כל מה שאני רוצה, כל מעשיי הם, שהמלכות שלך והאלוקות והאור שלך יתגלה בעולם. אני לא רוצה שום דבר אחר, אני רוצה שהמלכות שלך תתגלה בעולם. זה נקרא, כששואלים את הבן אדם, ציפית לגאולה. אדם שכל הזמן הולך עם הנקודה הזאת, בוודאי שהוא נקרא מצפה לגאולה. כשאדם אומר, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שמכבי תל אביב ייקחו את האליפות, אני לא רוצה שהמפלגה שלי תזכה בלהיות ראש ממשלה, אני רוצה שאתה תתגלה בעולם. אדם רואה שיש לו מחשבות או רצונות של העולם הזה, להתרגל, להגיד את זה, זה דבר אחד. והדבר השני זה אהבת חינם. אהבת חינם זה שאדם הולך בדרך, מתאמץ ומשתדל ומדבר, חפש עצות ומתפלל על זה, איך להתרחק, לא מעביר ביקורת על אף אחד ולא רב עם אף אחד, רק לשבת ולעסוק, רק לשבת ולראות איך, אם אני יכול להגביר אהבה בתוכי ולהתפלל, מה טוב. אם לא, להתרחק מזה. זה לא העניין שלי. אדם רואה, אני לא יכול, על רובן, אני בשום פנים ואופן לא יכול ללמד זכות. זה לא, אני לא מאמין שיש איזה בן אדם בעולם שיכול ללמד על רובן זכות. יש כזה דבר. לפעמים אתה רואה כזה, בן אדם כזה שלילי, אתה אומר, אין שום אפשרות שאפשר ללמד עליו זכות. אתה לא יכול, יכול להיות מצב כזה. תתרחק, אל תסתכל. תברח מהמקום הזה. שתדע. זה רק צריך, אנחנו צריכים לזכור כל יום, כל יום ויום הנחש מתעבר בנו, הכוונה ממשיך לנו מחשבות של מחלוקות. אדם היום, זה פעם הבעל שם טוב אמר, שאם לא ילה בן, הוא אמר לאחד התלמידים שלו, תיזהר שאפילו על ציפור אל תתרגז. ואחר כך הוא סיפר, אותו תלמיד סיפר, זה מובא בשבחי הבעל שם טוב, שציפור באה והפריע לו באמצע התפילה, הוא רצה להרוג אותה, הוא אמר, אני מתחיל להתפלל שהיא תמות הציפור הזה, ואז הוא נזכר שהבעל שם טוב אמר לו, אפילו על ציפורים אל תקפיד. אז צריך לדעת לא להקפיד, לא להקפיד על אף אחד, וזה עבודה מאוד גדולה, זה אהבת חינם. אהבת חינם זה להתרחק מהקפדה וביקורת. אבל על ידי שתי הנקודות האלה, אז אנחנו מגבירים את המורה אור ונחלשים המורה אש. אמנם לא בהכרח שאדם יראה את זה ברגע אחד, ביום אחד, אבל אנחנו אומרים את זה, זה הבטחה, זה בוודאות. אדם ילך לאורך זמן, עם שתי הנקודות האלה, הוא יתחיל לראות איך המציאות הפנימית שלו משתנית. זה אומנם לא קורה ולא ביום אחד, לא ביומיים, כי בשמיים רוצים עבודה, אבל אם אדם ילך כמה חודשים, כל יום מתחזק בשתי הנקודות האלה, אז הוא יראה אחרי כמה זמן, הוא יראה שהוא מציאות אחרת לגמרי. פתאום הנפש שלו משתנית. ולמה הנפש שלו השתנתה? מכיוון שבזכות שתי הנקודות האלה, אז הוא התחיל להתחבר עם המעורי אור. כל העבודה שלנו האישית זה להתחבר עם המעורי אור. מעורי אור זה שאור השם, יאר השם פניו אליך ויחונקה. אז כל העבודה שלנו זה להתחבר עם המעורי אור. כי אנחנו צריכים לדעת, היום, אנחנו כולנו יודעים את זה, כמה בעיות יש, אנשים מרגישים לא טוב. לא מרגישים לא טוב בנפש. עצוב, דיכאון, חרדות, מיואשים וכן הלאה. אז כל זה בא מהקליפה של המעורי אש. כל הדבר הזה. צריך לדעת, זה היצר הרע בעצמו. זה לא באמת שהעולם עצוב, שיש דיכאונות, זה לא כך. אלא זה פשוט הצינור של המעורי אש מזרים לנו עצבויות, יאושים, חרדות, פחדים, כעסים וכן הלאה. וכשאדם זוכה עם הזמן, וכל אחד, אפילו כשאדם נמצא בתוך חושך, בתוך עצבות, בתוך יאוש, נראה לו שאי אפשר לצאת מזה בשום פנים ואופן. אבל זה לא נכון. עם עצות נכונות, כל אחד יכול לצאת. צריך לדעת את זה, כל אחד, רק צריך לדעת את העצות הנכונות, שזה הצדיקים מגלים לנו. ברגע שיש את העצות הנכונות, כל אחד יכול לצאת, מהמצבים הכי קשים. אז השתי הנקודות הראשונות זה שאדם תמיד ירצה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא, תמיד יגיד לשם, אני רוצה שאתה תתגלה בעולם. זה שכולם ידעו שבאמת אתה מלך, אתה מולך, ואתה תמלוך לעולם ועד. להגיד את זה בצורה פשוטה ביותר. והנקודה השנייה זה אהבת חינם. לעבוד, שאדם יתרחק מאוד מהקפדות, ובבחינה של לעשות טוב,
באהבת חינם זה, זה להתפלל, להתרגל, להתפלל על עם ישראל או על החברים. אדם צריך להתרגל, פשוט כל יום ויום לבקש שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל, לבקש שירחם על חברים, ואדם יגיד, מה, אני צדיק? כן, אתה צדיק. כל יהודי זה צדיק, ועמך צדיקים כולם, אם תתחיל להתפלל על עם ישראל, ישמעו אותך בשמיים. זה מפתח מאוד גדול לקבלת התפילות, זה שאדם מתפלל על עם ישראל. רבנו אומר שמי שמתפלל ומלמד זכות על עם ישראל בשמיים, מתייעצים איתו. כשרוצים לעשות משהו, מתייעצים איתו. אדם שכל יום מתפלל על עם ישראל, אפילו האדם הכי פשוט בעולם, הקדוש ברוך הוא אומר, לפני שאני הולך לעשות משהו, אני מתייעץ עם האדם הזה. איך הוא מתייעץ איתנו? יש לקדוש ברוך הוא דרכים, בלי שאנחנו נדע. הוא מעביר לנו מציאות מסוימת וכן הלאה, ואיך שאנחנו חושבים, אז לשמיים זה מתקבל. אז זה העבודה של אהבת חינם. להתרחק מביקורת והקפדה, והפוך, להתפלל, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא דברים טובים על עם ישראל. אז זה, על ידי זה אנחנו מגבירים את המורא אור ומחלישים את המורא אש. אבל בחורבן בית המקדש, זה היה החורבן, כמו שרבנו אומר, ממרום שלח אש בעצמותיי, זה היה בדיוק הפוך. התגברו המורא אש על המורא אור. התגברו המורא אש, ואז נגזרה הגזרה של שריפת בית המקדש. אז הבן אומר, וזה בחינת העלמה. מיד בהמשך, שנתעלם היופי והפאר של כל העולם. בשריפת בית המקדש רבנו אומר, זה בחינה שנתעלם היופי והפאר של כל העולם. ופה רבנו לכאורה אומר משהו לא מובן, כי הוא ממשיך לכיוון אחר. כי יש צדיק שהוא היופי והפאר ואכן של כל העולם כולו, בבחינת ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. כי זה הצדיק האמיתי שהוא בחינת יוסף, הוא ההידור והיופי של כל העולם. וכשזה היופי והפאר נתגלה בעולם, דיינו כשזה הצדיק, שהוא היופי של כל העולם, נתפרסם ונתגדל בעולם, אזי נפתחים העיניים של העולם. שכל מי שנכלל בזה אכן האמת שזה הצדיק, שהוא אכן והיופי של העולם, דיינו שמתקרב אליו ונכלל בו, נפתחים עיניו ויכול לראות. פה רבנו אומר נקודה נוספת, שהיא יסוד מאוד מאוד גדול. רבנו מקשר את חורבן בית המקדש לעניין של העלמה של הצדיק. רבנו אומר, כמו שנחרב בית המקדש, אז ככה הצדיק נעלם. מה הכוונה שהצדיק נעלם? הצדיק לא בהכרח נעלם בשום עולם הוא לא נעלם. הוא נעלם בתוכנו. האור של הצדיק, החשיבות של ההתחברות עם הצדיק היא נעלמת בתוכנו. זה נקרא העלמה של הצדיק. הצדיק יכול להיות, וזה כך גם, הוא מאיר בכל העולמות. רק האור שלו והכוח שלו בתוכנו נעלם. נעלם בתוכנו האור של הצדיק, וזה אנחנו צריכים הרבה, יש עבודה מאוד גדולה, וחיפוש, צריך מאוד מאוד לחפש את האור של הצדיק. זה העבודה שלנו כל ימי חיינו, לחפש איך אנחנו מתחברים ומתקשרים יותר ויותר עם הצדיק. וצריך לדעת שכל התיקונים, ומצד שני גם כל הקלקולים, הכל עומדים על הנקודה הזאת. וזה השורש של חורבן בית המקדש. כשאין את הצדיק מגיעים גם למצב של שנאת חינם. כי על ידי ההתחברות עם הצדיק מתקנים גם את שתי הנקודות הראשונות שדיברנו. בפרשת השבוע כתוב, הפרשה שנקרא בשבת הקרובה, בפרשת דברים, משה רבנו, ידוע ספר דברים, משה רבנו אמר את הספר דברים במשך 37 יום. 37 ימים משה רבנו אמר את ספר דברים, זה היה ב-37 הימים האחרונים שמשה חי, עד הסתלקותו בזין באדר, והוא התחיל בראש חודש שבט. ראש חודש שבט, הוא התחיל להגיד את ספר דברים, וכל חודש שבט, 30 יום ועוד 7 ימים של חודש אדר, משה רבנו אמר את ספר דברים. ספר דברים, למה זה נקרא משנה תורה? כי בסוף ימיו, משה רבנו חזר ושנה את כל התורה כולה. בקיצור, אז כל ספר דברים זה בעצם חזרה. ובפרשת דברים, פרשה ראשונה, בהתחלה משה רבנו מתחיל, הוא מזכיר מאורעות שקרו לעם ישראל כל ה-40 שנה במדבר. מתחיל להזכיר את המאורעות שקרו. ומשה רבנו אומר כך, שהוא מתחיל לתאר את המאורעות, מתחיל להזכיר, אז הוא אומר כך, השם אלוקנו דיבר אלינו בחורב לאמור רב לכם שבט בהר הזה. חורב זה הכוונה הר סיני. אחרי שהיו שנה בהר סיני, הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל,
פנו וסו לכם, פנו וסו לכם, ובואו אר האמורי ואל כל שכניו בערבה, בהר ובשפלה ובנגב ובחוף הים. ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת. ראה נתתי לפניכם את הארץ, בואו רשו את הארץ אשר נשמע השם לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם ולזרעם אחריהם. פה בשני הפסוקים האלה שקראנו יש פה דבר שצריך מאוד מאוד להתבונן בו. משה רבנו מזכיר את הסיפור, מזכיר את הסיפור שהיה, שמיד שהם נסעו מהר סיני, הוא אמר שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, כתוב בתרגום שכל עם ישראל שמע את הדיבור הזה, הקדוש ברוך אמר, פנו עשו לכם ובואו הר האמורי ואל כל שכניו. רש"י אומר, מי זה כל שכניו? מי זה כל שכניו שמדובר פה? רש"י אומר, עמון ומואב והר סיר. זה הכוונה, עמון, מואב ואדום. מיד אחרי מתן תורה, הכוונה שנה אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך אמר למשה רבנו ולעם ישראל, תעלו לארץ ישראל, פנו עשו לכם לארץ ישראל דרך הר האמורי. דרך הר האמורי, כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, זה ערד. פירוש הדבר שעם ישראל היה מאוד קרוב לארץ ישראל. היה מאוד קרוב לארץ ישראל במקום שנקרא קדש, ומשם זה היה יום אחד היו הולכים לארץ ישראל. זה היה, היו צריכים ללכת צפונה, דרך ערד, חברון, יחסים לכל ארץ ישראל. אז זה היה בכמה ימים עם ישראל כבר היה מקבל את כל ארץ ישראל. אבל לא, יש פה שאלה גדולה מאוד. יש פה שאלה גדולה מאוד. רש"י אומר שהקדוש ברוך הוא ציווה לעלות, פנו עשו לכם ותיכנסו לארץ, אבל לא רק את ארץ ישראל, ארץ כנען אתם מקבלים, אלא גם את עמון ומואב והר סעיר שזה אדום. עמון, מואב ואדום. ופה מתעוררת שאלה. הרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אסר על משה רבנו ואחר כך על יהושע בן נון להילחם עם השלושה עמים האלה. יש איסור, איסור מהתורה, בציווי מפורש של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אסר על עם ישראל להילחם בהמון מואב ואדום. ופה משה רבנו אומר, אני מזכיר לכם מה שהיה, הקדוש ברוך הוא אמר, פנו עשו דרך הר האמורי ואל כל שכניו כן לכבוש את המון מואב ואדום. אז איך זה מסתדר? איך מסתדר שמצד אחד אנחנו יודעים שיש ציווי מפורש שהקדוש ברוך הוא אוסר על עם ישראל ללחם עם המון מואב ואדום, ופה משה רבנו שהוא מזכיר את זה, אז הוא אומר במפורש, כן, תלחמו עם המון מואב ואדום. שהקדוש ברוך הוא אמר להם, כן, כן לכבוש את המון מואב ואדום. אבל זה, הדיוק הזה, זה למעשה דיוק מאוד מאוד גדול, כי זה יסודות מאוד גדולים עומדים על הנקודה הזאת. שהקדוש ברוך הוא בא ואמר לעם ישראל, פנו עשו דרך הר האמורי, תעלו לארץ ישראל, דרך ערד, תוך כמה ימים למעשה עם ישראל היה כובש. לא היה כובש בכלל, לא הייתה בכלל מלחמה. הקדוש ברוך הוא אמר, כל הגויים שהיו בארץ ישראל היו מקבלים כנפיים ובורחים מפה, היו מתעופפים, כל הגויים היו בורחים מארץ ישראל, לא הייתה בכלל מלחמה. אבל לא רק זה, לא רק שארץ ישראל הייתה נופלת בידי עם ישראל, אלא גם עמון, מואב ואדום. אבל כשהקדוש ברוך הוא אמר להם את זה, מיד עם ישראל בא ואמר למשה רבנו, נשלחה מרגלים לפנינו לתור את הארץ, אנחנו רוצים ללכת לראות באיזה דרכים נעלה. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא ומשה רבנו הסכימו. ואם עם ישראל, אם המרגלים היו חוזרים והיו אומרים, הארץ טובה מאוד, לכתחילה בכלל היה צריך מרגלים. הקדוש ברוך הוא אומר, פנו עשו, מה צריך מרגלים? אבל בכל אופן לא היה מספיק ביטחון, היה חסר ביטחון בדיבור של הקדוש ברוך הוא. אחר כך שהמרגלים באו ואמרו, המרגלים חזרו, זה היה חטא באב. וחטא באב שהמרגלים חזרו והם אמרו, ואמרו הארץ טובה מאוד אבל חזק הוא ממנו, אנחנו לא יכולים לכבוש את זה, ועם ישראל בכה. לאחר מכן, אז אנחנו יודעים, היה חטא המרגלים, היה הגזרה של 40 שנה להיות במדבר, ומיד אחרי חטא המרגלים הקדוש ברוך הוא אמר, אתם תכבשו את הארץ, אחרי 40 שנה תכבשו את הארץ, אבל עמון, מואב ואדום כבר אסור לכם לכבוש. זאת אומרת שלפני חטא המרגלים אז עם ישראל היה כובש גם את עמון, מואב ואדום, מיד אחרי חטא המרגלים לעם ישראל כבר אסור להילחם בעמון, מואב ואדום. מה הסיבה? כתוב בספרים הקדושים, הזכרנו את זה לפני כמה חודשים, שכתוב בספרים הקדושים, רבנו הארי מביא את זה בשאר הפסוקים ובעוד מקומות, שבעמון, מואב ואדום זה נקרא ג' ראשונות דקליפה, זה כתר חוכמה ובינה דקליפה. רק בזמן של גאולה, רק במלחמות משיח ובבירורי משיח אפשר להילחם כנגד עמון, מואב ואדום. לפני חטא המרגלים עם ישראל בקלות
בלי שום בעיה. רק היו צריכים להתבטא לקדוש ברוך הוא ולמשה רבנו, וללכת לארץ ישראל. אז גם היו מבררים את כל מדרגות הקליפה, כל החלות, כל הבחינות של הטומאה, היו מתבררים, והייתה באה גאולה שלמה. למעשה באותו זמן, המרגלים הגיעו בחטא באב, המרגלים הגיעו, חזרו, ואם המרגלים אמרו, היו אומרים, הארץ טובה מאוד, בתשעה באב, עם ישראל כבר היה מתארגן להיכנס לארץ ישראל, באותה שנה, בתת וב באב, אף על פי שזה לא מפורש, אנחנו בהמשך קצת נסביר את זה, זה צריך ללמוד איזה דבר מתוך דבר, אבל באותה שנה בתת וב באב, שזה יום, זה שורש כל העולמות, תת וב באב, שיהיה עוד פחות משבועיים, זה יוצא תת וב באב, כן, פחות משבועיים מהיום, אז היום שבו שורש כל העולמות, שורש התיקון של כל העולמות מתחיל בתת וב באב, אחר כך נסביר למה. אז באותה שנה, אם המרגלים היו אומרים הארץ טובה, היו נכנסים וכל היצר רע, כל הרע שבעולם היה מתבטל, משה רבנו היה בונה את בית המקדש, והבית המקדש לא היה נחרב, היה מגיע תיקון העולם. אבל המרגלים היה להם סברות, היה להם קושיות, היה להם כל מיני רעיונות שעדיין לא הגיע הזמן, וכל המחשבות האלה שהם היו כנגד הדיבור של הקדוש ברוך הוא, פנו עשו לכם דרך הר האמורי, כנגד משה רבנו, גרמו לעיכוב של הגאולה עד היום זה 3,300 שנה. 3,300 שנה, ויתר דיוק 3,322 שנה, מחטא המרגלים עד היום, התעכב את הגאולה בגלל אותה נקודה שלא פשוט שמעו את הדיבור הזה והלכו לארץ ישראל. בגלל החוסר אמונה הזה שבקדוש ברוך הוא, ואחר כך במשה רבנו, שסברו שמשה רבנו אין לו את הכוח להכניס אותם לארץ, כי לא היה חסר להם פה באמונה ובהשגה של הצדיק, אז הגאולה מתעכבת ב-3,322 שנה. התיקון של הדבר הזה, זה התיקון, זה מה שרבנו אומר. לכן רבנו אומר שהעלמה של בית המקדש, שהחורבן בית המקדש זה העלמת הצדיק. כי כל מה שאנחנו לא משיגים ואנחנו לא מבינים, שכל התיקונים וכל העולמות, הכל באים דרך, בעצם דרך נשמת הצדיק, כמה שחסר לנו בהבנה הזאת, זה עצמו הסיבה של חורבן בית המקדש. כי זה הכל קשור, זה בזה. כפי כמה שאדם מאיר בתוכו את אור הצדיק, ככה הוא זוכה לתקן את חורבן בית המקדש. כי בלי הצדיק, אז יש את השנאת חינם. כל השנאת חינם זה בהסתרת הצדיק. אז זה מה שרבנו אומר פה. לכן תשעה באב, תשעה באב זה נקרא האור, זה היום של אור הצדיק. ועל פי הקבלה, זה נקרא האור של יום הצדיק, האור של תשעה באב זה אור הצדיק. מדוע? כיוון שחודש אב זה חודש שבשורש שלו חודש מאוד מאוד גבוה. זה חודש שנקרא אב זה אבא, זה כנגד החוכמה העליונה. כידוע בספרים הקדושים שאבא זה החוכמה העליונה, וכל יום, מראש חודש, כל יום זה כנגד ספירה, אז התשעה באב זה הספירה התשיעית, זה יסוד. מלמעלה למטה זה הספירה התשיעית, זה יסוד. אז תשעה באב זה כנגד יסוד אבא. וידוע בכל הספרים שיסוד אבא זה הצדיק. זה נשמת הצדיק, היא נקראת יסוד אבא. כי היא המשפיעה את כל החוכמה לעולם. לכן בתשעה באב התעורר הניסיון הגדול של האמונה במשה רבנו. כי עם ישראל והמרגלים ועם ישראל היו צריכים לדעת מה שלא יהיה, איך שלא יהיה, אנחנו, אם משה רבנו אומר שאנחנו יכולים להיכנס, אנחנו חייבים להתבטל אליו. אז זו הנקודה השנייה, הנקודה הנוספת, מה שרבנו אומר, שצריכים לחפש את העלמה, לחפש את הצדיק בתוך העלמה. העלמה זה בתוך הלב שלנו, בתוך הדעת שלנו. וצריך להתפלל על זה, ולהתבודד על זה, בשיחות חברים, ולהירשם לנסיעה באומן, לראש השנה באומן. כבר צריך, זה כבר מאוחר, עוד מעט הרשעה, מה נסגרת? צריך להירשם לנסיעה, ולבקש כל הזמן להתפלל שנזכה להיות בראש השנה, שנגיע לציון בראש השנה. אתה צריך להגיד לרבנו, אל תאמין בי, אל תפתח בי, שאני לא אעזוב אותך, אפילו שפה אני רואה, אני באורות גדולים מאוד, לפעמים באומן זוכים קצת לאורות, אז אני באורות גדולים מאוד, אבל להגיד לרבנו, אני יכול לחזור לארץ, אני יודע לאיזה שטויות, לאיזה דמיונות אני חוזר, תקשור אותי לשק שלך ואל תיתן לי לצאת מהשק שלך. וגם, זה נקודה אחת, ונקודה שנייה זה שנגיע לאומן. עכשיו, ביום שלישי הבא, זה תשעה באב,
אז תשעה באב אחר הצהריים צריך לדעת, צריך לבקש את כל הבקשות. אחרי צהריים, אחרי הקינות, צריך לבקש את כל הבקשות. כי יש שאלה גדולה ששואלים בספרים הקדושים, מה אנחנו יכולים להבין, מה הסיבה שכתוב שמשיח בן דוד נולד בתשעה באב. כתוב שנולד בתשעה באב אחר הצהריים. מה הסיבה שדווקא אז הוא נולד? אז הייתי מובא משל מהבני שכר, הוא מביא משל על זה, כדי להסביר למה המשיח בן דוד נולד אז. אומר, יש שני חברים, או אפשר לקראת את זה כאן, כדוגמה, בעל ואישה, שחברים אוהבים מאוד אחד את השני, הבעל ואישה מאוד אוהבים אחד את השני, אבל עכשיו צריכי אחד, הבעל צריך לצאת למרחקים. הוא חייב לנסוע עכשיו לנסיעה מאוד ארוכה, שתימשך הרבה זמן, חודשים רבים, אולי שנים אפילו, הוא נוסע מהבית, הוא לא יהיה, זה אונס, זה הכרח, אין, אי אפשר למנוע את זה. אז ברגע שנפרדים, כל הזמן שנמצאים ביחד אוהבים, ברוך השם, מכבדים אחד את השני, אוהבים אחד את השני, אבל ברגע שנפרדים, אז מתעורר מאוד הצער, כי עכשיו הבעל והאישה אומרים, אנחנו עכשיו שלוש שנים, לא נראה אחד את השני. אז ברגע הפרידה, מתעורר צער מאוד גדול, צער מאוד גדול מתעורר ברגע הפרידה. ואז אדרבה, דווקא עכשיו שנפרדים, שהבעל עומד לנסוע, אז הם מרגישים הרבה יותר חזק את האהבה. כי בימים שכתיקונם, הוא יודע, אני נוסע לו, אני הולך הבית, אני יוצא רגע מהבית, עוד רבע שעה אני חוזר, אני רק הולך לקנות לחם וחלב, עוד מעט אני חוזר הביתה. אז זה בשגרה, יומיומית, אז לא כל כך מרגישים את הצער של הפירוד. אבל כשנוסעים לשנים, אז מרגישים צער מאוד גדול, מרגישים פתאום געגועים מאוד חזקים מאחד לשני, שהאהבה מאוד מאוד מתגברת ברגע הפרידה. אז אומר רבני שכר שבתשעה באב, אחר הצהריים, התחיל שריפת בית המקדש, והשכינה יצאה לגלות, להתרחק מבעלה, מהקדוש ברוך הוא. ברגע הפירוד מתעוררת אהבה מאוד גדולה, הגעגועים. אז הקדוש ברוך הוא והשכינה צועקים ומתגעגעים מאוד ברגע שהתחיל להישרף בית המקדש. כי זה הרגע שהשכינה עזבה את הבית. עזבה את הבית ויצא להם מרחקים להרבה שנים עד היום הזה, הגלות. ואז מתעורר למעלה בשמיים בשעה הזאת, מתעורר אור של התקרבות והתחברות מאוד גדולה בין השכינה לבין הקדוש ברוך הוא. זה רגע של התגלות, זה נעשה, אומר רבני שכר, נעשה בזה ייחודים עליונים מאוד, הם כל כך עליונים, מתגלה כזאת אהבה, שזה העת הכי מתאימה והכי ראויה להביא את נשמת משיח בן דוד לעולם. כך הוא מסביר את המדרש, למה משיח בן דוד בא, נולד בתשעה באב אחר הצהריים. אז צריך לדעת שאז מתעוררת עת רצון מאוד גדולה בשעות האלה, ובאמת היו קהילות שהיו נוהגים לרחוץ את הבית. בדרך כלל רוב הפוסקים מתנגדים לזה, אבל היו קהילות שהיה להם מנהג בתשעה באב אחר הצהריים לרחוץ את הבית. עכשיו תשעה באב, עוד לא יצא הצום, כבר רוחצים את הבית, כן, כדי להכין את הבית למשיח בן דוד. אז זה העת רצון שבתשעה באב בבוקר אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא שאנחנו מתגעגעים אליו, זה כל הקינות. כל הקינות זה, כל אחד שיגיד כמה שיכול, ואם לא יכול, אז לפחות שידבר עם הקדוש ברוך הוא, יגיד לו, אני רוצה שתתחבר איתנו, שתחזור אלינו. ובאחר הצהריים, כל אחד מה שיכול, לפי יכולתו, הרבה לדבר על דיבורים של גאולה. יום, תשעה באב, יכול להיות שלא נצטרך. האמת שרוב הסיכויים שבכלל לא נצטרך לעשות את כל זה. הכל דיברתי על הצד שלו, כי מה ששמעתי, הודיעו ביום שלישי, שבוע הבא, בארבע אחר הצהריים, יהיה שיעור של משיח בן דוד בבית המקדש. אז זה יהיה מקום לכולם. רק על הצד הרחוק, שזה לא יקרה, אז אנחנו דיברנו עכשיו את כל מה שדיברנו. זה צד רחוק, אבל רוב הסיכויים שזה בכלל לא, כל השיעור הזה היה שיעור מיותר. אז אבל אמרנו, רק במקרה שלא יבנה בית המקדש ולא יבוא משיח בן דוד. אז כל זה, אז רבנו אומר, זה ההתקרבות לצדיק. אז צריך לבקש, בשעה הזאת, לבקש שהקדוש ברוך הוא יגלה בתוכנו, בתוך כל אחד מאיתנו, להסיר את העלמה של אור הצדיק. כי אור הצדיק זה הדרך, זה הצינור, שהקדוש ברוך הוא משפיע לנו דעת,
ומשפיע לנו חיות של קדושה והתחברות עם להתחבר עם כל הבחינה של המאורי אור. כי צריך לדעת שלפעמים שאדם עולה, ברוך השם, אדם מתחזק בתורה, בקדושה, וזה דבר גדול מאוד. אבל הוא יכול לחשוב בטעות, יכול לחשוב, זה היצרה של מדרגות רוחניות, שהוא כבר לא כל כך צריך את הצדיק. בהתחלה זה, שאדם ברוך השם, אז הוא זוכה להתחבר, אז הוא חושב שהוא לא צריך כל כך את הצדיק. אבל צריך לדעת שזה צריך להיזהר מאוד מאוד מהמחשבות האלה. עד השנייה האחרונה אנחנו צריכים את הצדיק. אפילו אם כל אחד מאיתנו יהיה האדמור של הדור, גדול המקובלים של הדור, ויגידו לו שהוא הסגן של המשיח, וזה אמת, עדיין צריך את הצדיק. כל הזמן אנחנו צריכים, כי כל הזמן יש עוד בירורים ועוד בירורים, וכל הזמן יש עטיות חדשות לגמרי, שהאדם, אפילו אם ביררת נכון, זה הבירורים של אתמול, של שלשום. מה עכשיו? עכשיו ניסיונות חדשים. כל הזמן זה מתחדש, ואנחנו כל הזמן צריכים לבקש שלא ייעלם בתוכנו, שהצדיק לא ייעלם בתוכנו. ועל ידי זה זוכים להגיע לטו באב, אחרי תשעה באב זה טו באב, אז אמרנו שהיה צריך לבנות בית המקדש, לטו באב זה יהיה ביום, כמדומני זה יוצא יום ראשון, עוד שבוע וחצי טו באב, יום שלישי זה תשעה באב, אפשר לעשות חשבון, רביעי זה י' באב. ביום שלישי הבא לא יש שיעור. זה לולה של אריה, הקדוש הוא באב? לא, אי באב. אי באב זה? אי באב, זה השבת הקרובה זה אי באב, זה הלולה של אריה הקדוש. השבת הזאתי? כן. כן. יום שישי? יום שישי. יום שישי. יום שישי הלולה. כן. אז בכל אופן, טו באב, זה צריך לדעת, זה עד טו באב עוד לא, כבר לא יהיה שיעור, כי השיעור הבא היה כבר אחרי טו באב, זה עוד שבועיים, וזה פחות משבועיים, אז הטו באב זה יום מאוד מאוד גדול, ואחרי תשעה באב זה כבר ימי, זה התחלת ימי רצון, אז כתוב שזה התחלת כל הקשר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, זה הכל התחיל בטו באב. מדוע? מכיוון שבקף אי באלול נברא העולם. בקף אי נברא העולם, ואומנם האדם עצמו נברא ביום שישי. קף אי באלול היה יום ראשון של בראשית. היום הראשון של בראשית זה קף אי באלול. אבל כבר המחשבה לברוא את האדם כבר הייתה קיימת. וכתוב ש-40 יום לפני יצירת הוולד מכריזים בשמיים את הזיווג של האדם. ולפני שהאדם, לפני שנוצר הוולד, 40 יום לפני זה מכריזים בשמיים את הזיווג שלו. אז בקף אי באלול, אז הנוצר, התחיל להיווצר הוולד, שזה נשמות ישראל, כי ישראל עלו במחשבה תחילה, אז 40 יום לפני זה, אז נקבע הזיווג שלנו. הזיווג של כלל נשמות ישראל נקבע 40 יום לפני זה, 40 יום לפני קף אי באלול זה טו באב. זה יוצא טו באב, ביום הזה קבעו את הזיווג של נשמות ישראל. אז מי זה הזיווג של נשמות ישראל? אז הזיווג שלנו זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו נקראים מבחינת השכינה, מבחינת הקלה, מבחינת כנסת ישראל, והקדוש ברוך הוא נקרא החתן, כי בשורש העליון ביותר, האיש והאישה העליונים ביותר זה הקדוש ברוך הוא ונשמות ישראל. שזה בעצם קודש הבריאה ובשכינתה, כי השכינה זה כלל נשמות ישראל. אז בטו באב, זה בטו באב הכריזו בשמיים, 40 יום לפני בריאת העולם, הכריזו בשמיים על הזיווג של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא. אז כתוב בספרים הקדושים שכל שנה, תחילת הקשר אשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא שהתגלה בבריאה, זה היה בטו באב. אז בטו באב עוד 10 ימים זה יוצא, בערך 10 ימים, קצת יותר, 12 יום, אז עוד 12 יום, ביום הזה זה עת רצון מאוד מאוד גדולה. ביום הזה, אנחנו, אם נהיה בבית המקדש, אז אדרבה. אז כבר המשיח כבר יגיד לנו את הסדר של התפילות והכוונות של טו באב. יש סדר תפילות מיוחדות לטו באב. אבל במקרה, על הצד, על אותו צד רחוק, שעדיין לא תהיה גאולה, שזה כמעט בלתי אפשרי, אבל במקרה שזה לא יהיה, אז אנחנו אומרים, ביום הזה בטו באב, צריך מאוד להשתדל לנסוע, אז או ללכת להתבודדות, או לנסוע לקברות צדיקים, הרבה נוסעים לרבי שמעון, או לצדיקים, לנסוע לצדיקים, ושם לבקש על ההתחברות הנצחית שלנו עם הקדוש ברוך הוא, יהיה רצון שנזכה לכל זה.